היא תתחיל בקצת היסטוריה של האנטומיה, ומה הסיפור של אנטומיה והאומנות ואנטומיה בכלל, כי אי אפשר בלי זה כשמדברים על דה וינצ'י ועל אנטומיה. והפרק השני שלה יהיה מחקר שלקחתי בו חלק יחד עם פרופסור ברוך וולך, שעוסק בעיוותים אנטומיים בציורי ילדים, אבל פה אנחנו נעסוק בפרגנט מאוד מאוד ספציפי, בציור מאוד מאוד ספציפי של דה וינצ'י, אבל גם שלא נצטרך את הרקע של מה הסיפור של אנטומיה אצל דה וינצ'י ובעולם האומנות בכלל. אז נתחיל. אני אתן לכם תקציר היסטורי ממש ממש קצר. אז יש לנו את מצרים הקדומה, אני מניח שכולכם מכירים אותה בצורה כזאת או אחרת. תקופה שחנתו בה, הביאו את החניתה באמת לרמה יוצאת דופן. הדרך שחנתו בה עד היום לא סגורים על כל הפינות איך זה נעשה, אבל עצם העובדה שיש לנו מומיות כל כך משומרות, אז מן הסתם עשו שם עבודה טובה. החניתה עצמה הייתה בתכריכים ובת משתן, והמומיות שאתם מכירים שמונחות בכל מיני מוזיאונים היום הם תוצר ישיר של זה, אז כמו שנקרא, אף אחד לא פיקשש, עשו עבודה ממש ממש טובה בשימור. אנחנו עוברים לאלכסנדריה, אנחנו עושים קפיצה מאוד מאוד גדולה בזמן, 150-300 לפני הספירה. תקופה שהאנטומיה היא משהו מקובל, לגיטימי, עוסקים בזה. רק שיש בעיה אחת, מי שעושה ליטרלי את העבודה ומנתח את הגופות, הם פושעים. והסיבה היא נורא פשוטה, שמי שהוא לא פושע ונוגע במתים, כפי הנראה מקומו בעולם הבא לא ממש מובטח, ואם כן לא במקום ממש טוב. משמעות תמר, ואת זה אף אחד לא רוצה לעשות. מה זה? אתה מאמין? אני לא, אבל אני מציג את ההיסטוריה כמו שהיא הייתה, לא באמונות שלי. האמונות שלי יתבררו בהמשך, אם בכלל. אלכסנדריה 30 לפני הספירה, היא נכבשת על ידי האימפריה הרומית. היסטוריה כולנו מכירים, הגבול מסיום אמנם. הרומאים מגיעים, לא מעניין אותם, לא דיסקציות ולא מדע ולא אמנות יותר מדי בכל מה שקשור לאנטומיה, והם אוסרים על דיסקציות ומחקר, שזה מעניין בפני עצמו. נכון, אבל הם נשענו יותר על פיסול ימני כמו שהוא ופחות על ניתוחים. בוא נגיד שהם קיבלו את הכל די מוכן. 129-200 לספירה, גלנוס, אולי מכירים אותו בשם גליים, אז הוא נכנס לסיפור, הוא מקבל את ההכשרה שלו באלכסנדריה, שם ממקודם, והבחורצ'יק הנחמד הזה מהווה את היסוד לאנטומיה פחות או יותר ל-1300 שנים הבאות לאחר מכן. כשיש היה אחת, שבגלל שהרומאים יצרו עיסוק גורף, עיסוק בדיסקציות, אז הוא היה די חכם, הוא קלט שקופי מקום ברברי נורא דומים לבני אדם, והוא הפך אותם לספסימנטים. הוא התחיל להתעסק עם הגופות של הקופים. אגב, הוא עשה את אותו דבר בחזירים, הכל חוץ מבני אדם בגלל האיסור, והוא כתב טקסט מאוד מאוד מעמיק, אבל מאוד מאוד לא מדויק. מן הסתם, אנחנו לא קופי מקוק ולא חזירים, מבחינה אנטומית. חלק מהתכליתים שידעו. אנחנו קופצים קדימה, חשיכת ימי הביניים, 400-1100 לספירה. הברברים מגיעים, אטילה וכל החברים שלו, מחליטים שנורא נחמד אבל לא מתאים להם. הם הורסים, שרופים, מחריבים, ההיסטוריה ידועה לכולם. למרבה המזל, כמה חבר'ה מוסלמים חמודים מצליחים להציל מספר קטן, והם מתרגמים אותם לערבית. והנה מתחילה
מתחיל טלפון שבור. וכל מה שתיעדו עד היום, עד אותו רגע והלאה, בסביבות 1100 הכתבים מתגלים ומתורגמים בתהליך ממש ממש איטי וסיזיפי ללטינית. אנחנו עדיין לא נצא לאונרדו, אנחנו בלטינית, עוד לא באיטלקית. באמת שפע של ידע, אבוד שנשכח מעולם. אגב, סיום של כל התרגום של הכתבים האלה קורה רק במאה ה-16. שתבינו כמה זמן לקח לתרגם אותם וכמה נזק נגרם. לא רק לאנטומיה, בכלל, לאמנות, תרבות, מדע וכו', עם כל חוסר הדעה הזו. הנתיחה הראשונה שמתועדת בכתבים המסודרת, שבאה לקבוע סיבה של מוות, היא ב-1286. זאת אומרת שעד הנקודה הזאת דיסקציות, אם היו, לא תועדו, אני מניח שהיו, אבל הם לא נעשו מטעמים של, היי, בואו נראה מה הסיבה למוות, אוקיי? 113, עלייתם של בתי הספר לרפואה, תקופה מתחילה להיות קצת יותר מעניינת, ואפילו קצת מצחיקה, כי מה שקורה זה שלימודי האנטומיה הופכים לאופנה וכל מיני פרופסורים מתגנדרים להם בכל מיני גלימות וזה הופך להיות משהו מעמדי כזה, אני פרופסור לאנטומיה וכולי וכולי. אנחנו עדיין על הכתבים של גלנוס שמסתמכים על קופי מקוק ועל חזרזירים, כן? אבל הם יושבים בגידור גדול ודנים בספרות ובטקסט. אנחנו צריכים לקחת בחשבון, מבחינה ויזואלית אין כלום חוץ מכמה רישומים של קופי מקוק ושל חזירים, או רישומים שיש בהם איזושהי פיגורציה כללית של בן אדם שמסתמכים על, כי כל מה שיש לנו מאלכסנדריה פחות או יותר נמחק. זה משהו שידעו לעשות אותו, זה ידע שהלך ונעלם לו. גם מה שנעשה ביוון פחות או יותר נמחק. התוצרים קיימים, הפיסול היווני הוא מדהים, הוא מסתמך הרבה מאוד על אנטומיה, אבל אין לנו שום תיעוד משם שאנחנו יכולים לבוא ולומר, אוקיי, אלה הדיסקציות שנעשו, ועל סמך זה הפיסול הזה ישנו. אז יש לנו חבורה נורא נחמדה במאה ה-13 שמדברת, טקסטים, אבל היא לא מסתמכת על איזשהו משהו ויזואלי שיש לו ערך שאפשר לקחת אותו וללמד איתו ובאמת להרקיע למקומות אחרים מבחינה אומנותית או מבחינה רפואית או פלינית וכו'. זה מסוויני טוד, אני לא יודע אם יצא לכם לראות, זה ג'וני דל. כי בגדול יש לי פה איזושהי קפיצה. מתחילים, אוקיי? מתחילים לעשות דיסקציות, והיחידים שמותר להם לעשות דיסקציה. מה זה דיסקציה? דיסקציה זה ניתוח גופות. מה? ניתוח גופות, דיסקציה. סליחה, אם אני לא ברור בדברים מסוימים, לשאול את דיסקציה. סליחה. היחידים שמותר להם לעשות את זה הם ספרים. ספרים? אני אסביר גם למה. הספרים הם סוג של גלגול אבולוציוני, כי בתחילת הדרך כשחולקו המקצועות, האנשים הפחות משכילים לצורך העניין קיבלו את התער ליד. אוקיי? אז אלה שהיו רשאים לגזור שיער הם היו גם אלה שרשאים לחתוך גפיים. ובשלב יותר מאוחר, אז הכיסא שאתם מכירים, הישן יותר של הספרים, יש לו סיבה, הוא נולד איפשהו. יש איזשהו גלגול אבולוציוני של מחזיקי התער, עוד ממצרים העתיקה עד לימינו. אנחנו מכירים ספרים כאוחזי מספריים, בזמנו לא היו מספריים. נכון, זה מין תער כזה, אותו תער שחתכו איתו מספריים, זה לא בדיוק סיפור, זה חתכו שיער או גילחו את הראש, אותו אחד שאחז בו, והתמקצע בו, זה אותו אחד שפתח. אני אומר פתח בעדינות, כן? זה אותו אחד, בא עם מקצוע לצורך העניין, אם הוא זה שידע לעסוק בזה, הוא זה שעסק בזה וזהו זה.
היום אנחנו הולכים לקופיקס ותמצאו שם גם מספריים, כן? אבל פעם מי שאחז מספריים היה צריך להיות בעל מקצוע, אל תשכחו. מה זה פעם? עד לא מזמן. היום אנחנו מספרים בבית עם מכונת גילוח. זה משהו נגיש. אבל בשביל ללכת לספר, זה משהו שדרש שמי שמחזיק את עסקים ידע מה לעשות. עד היום אני מניח שלא כולם רצים למישהו שמחזיק את העבודה בשביל להתגלח. צריך לדעת את העבודה, נכון? אז זו הסיבה שספרים עשו את העבודה. 114, מגיעים לתקופה יותר יפה, רנסנס. אני מריץ את ההיסטוריה מאוד מאוד מהר, אז יכול להיות שיהיו קצת קפיצות קטנות בהיסטוריה, אבל זה מה יש כי אנחנו בהרצאה ארוכה. רנסנס, באמת תרומה אדירה, ציירים ופסלים רוצים להביא את היצירה, זאת אומרת, את ההעתק של בני האדם ברמה הכי גבוהה שיש, ומתחילים לעשות דיסקציות, נתיחות משל עצמם. גם הבחורצ'יק הנחמד הזה, לאונרדו דה וינצ'י לוקח חלק. אנחנו צריכים לקחת בחשבון שדה וינצ'י מסתמך על כתבים של קודמיו, זאת אומרת, גם גלן, גלנוס, אותו בחורצ'יק מקודם, גם על הקנון של אבן סינא, אם שמעתם עליו, בחורצ'יק נחמד שכתב הרבה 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 מאוד דברים מעניינים, דינו. אז אנחנו נחזור לדה וינצ'י מן הסתם אותו, אבל צריכים לקחת בחשבון שהוא גם לוקח חלק בסיפור, לא כרופא, כאמן, אנחנו נעדק את זה לאט לאט. וסיליוס, אנדרס וסיליוס, בערך הדמות היותר חשובה בכל מה שקשור לאנטומיה ואומנות והמערכת היחסים ביניהם. וסיליוס מבין שבשביל ללמוד אנטומיה לא מספיק להסתכל ולתת לכל מיני אנשים שלא בהכרח מבינים מה הם עושים לחתוך. אז הוא עושה החלטה מאוד מאוד חכמה ונותן לסטודנטים שיושבים ומקשיבים לטקסטים את התארים ואת הסקלפלים בידיים ואומר להם, אוקיי חבר'ה, אם אנחנו רוצים לדעת מה אנחנו עושים, כדאי שאנחנו נתחיל לחתוך. הוא יושב באוניברסיטה ומתחילות לעשות דיסקציות, ועל סמך הדיסקציות האלה נכתב הספר, ומצויר הספר המדהים הזה, הומינקוביס, שהוא הופך להיות ועד היום יצירת מופת מדהימה. ועל זה פחות או יותר נאמר רצח פרות קדושות. הוא בא ומאתגר את העולם שעד אותו רגע מסתמך על כתבים של זה מה יש. ומה הוא אומר, אוקיי, מרגע זה אנחנו עושים משהו שאף אחד לא עשה, ואנחנו מתחילים לחתוך ולשאול שאלות גדולות, אנחנו לא מקבלים את הכתובים כמו שהם. ועל סמך הספר הזה באמת בפדובה, וסיליוס נחשב לאבי האנטומיה המודרנית, הוא נשאר כזה עד היום, כי הוא פשוט כזה. יש פה רישומים מדהימים, אנחנו נגיד, נציץ בהם אחר כך. פבריציו, הוא מחליף את וסיליוס בשלב יותר מאוחר. האנטומיה היא לא רק התבוננות פתאום בגופה וניסיון להבין איזה שריר מגיע לאיפה ואיזה עצם מגיע לאן, אלא מתחילים להיכנס קצת יותר לעומק ולהבין מה לעזאזל קורה שם. הוא מגלה את השסתומים החד-כיווניים בוורידים, הוא קורא להם הדלתות הקטנות, מי שממש מעוניין בספרות הרפואית, זה צומת דרכים מאוד מאוד מעניינת. והוא מתכנן את עולם הדיסקציות הציבורי הראשון, שזה דבר מאוד מאוד חשוב, אם אנחנו תכף מתעסקים בדה וינצ'י, כי עד אותו רגע זה משהו שנעשה כמעט פרטאץ', ואז פתאום זה הופך להיות משהו רעבתני. היי, בואו תראו. אתם רוצים ללמוד? בואו תראו. בואו נסתכל על זה כולם ביחד. רצים קצת קדימה בזמן. וויליאם ארווי, תלמיד של פבריציוס, גם הוא נכנס קצת יותר לעומק, מתעניין למחזור הדם. הוא הראשון שמתאר את הלב כמשאבה. צריכים להבין שעד אז אנשים מנחשים. יש לנו כל כך הרבה אמונה דתית, אנימות כאלה ואחרות שמשתרבבות פנימה. אנחנו נרוץ טיפה יותר קדימה, אחר כך אתם תראו שדה וינצ'י מנסה לחפש את הנשמה בתוך הקורטקס של המוח. הוא בטוח שהיא נמצאת שם איפשהו. אז
החבר'ה האלה שואלים שאלות מאוד מאוד גדולות, והוא מגלה את, את הלב כמשאבה, והוא מוכיח שמפונקציה ניתן להסיק מבנה. זאת אומרת שמאותו רגע יש לנו גם פיזיולוגיה, ולא רק אנטומיה. ההבנה שמה שקורה בתוך הגוף, יש לו סיבה. אוקיי? יש לב. הוא משאבה, הוא מכונה, הוא מזריק דם, הוא מריץ אותו בתוך הגוף. יש סיבה לדברים, הם לא רק איזשהו מכלול. קפיצה זריזה למאה ה-19, נרוץ קדימה. אני צוחק כי לא מזמן עשו סרט, אני אראה לכם כבר את זה. בורקן הר, וויליאם בורק וויליאם הר, זוג שודדי קברים. באנגליה פתאום מחפשים גופות טריות. זה נשמע מצמרר, אבל קשה נורא לעבור לעשות סקציות על גופות שמגיעות מקברים. כי רוב הגופות שהגיעו לאקדמיה אז, היו גופות שהגיעו משוד קברים. הם לא במצב מלהיב לעבוד עליהם. והזוג הליצנים האלה, באמת זוג של ליצנים בהיסטוריה, שישנו עכשיו את כל ההיסטוריה, בזכות הנזקים שהם עושים, הם מתחילים לקטוף אנשים מהרחוב. הם רואים מישהו מאוד מאוד שמן, והם מחליטים שאפשר לגרום לו להתקף לב, אם יבהילו אותו. חסר להם עדים טריים, כי זו עבירה על החוק. אבל זה לא עבירה על החוק אם לא עולים עליך, אם אתה גורם למישהו להתקף לב, ואז אתה מביא גופה טריה למכון, והרופא מוכן לשלם לזה כסף טוב. ואז מתחיל סחר בגופות, ויש להם הרבה חקיינים. עכשיו זה כאילו מצחיק, אבל זה קרה. זה חלק מההיסטוריה של האנטומיה, זה חלק מההיסטוריה של הפתולוגיה, זה חלק בלתי נפרד מההיסטוריה של הרפואה. היא לא הייתה מגיעה לאן שהיא מגיעה בלי שני הליצנים האלה. כי מה שקורה בשלב מסוים, עולים עליהם, מוציאים אותם להורג, כי זה מה שעושים. אז זהו, שבמקרה שלהם, אני לא בטוח, אני חושב שהורידו, אני חושב שערפו אותם, אל תתעשי אותי במילה, והם מביאים לחוק שהפעילות הזאת מגיעה לחוק האנטומיה, חוק מ-1832, שזה חוק פרלמנט בריטי שנותן רישיון חופשי לסטודנטים לרפואה, לאנטומיסטים ולרופאים לערוך דיסקציות מסודרות, בתנאי שזה מגיע בתרומה מרצון של המנוח עצמו. וזה מה שקורה עד היום פחות או יותר, הודות, לפניו הודות, לשני הליצנים האלה שרצו בדרך מאוד מוזרה להתפרנס והחליטו לקטוף אנשים לרחוב. אל תפסו אותי במילה, אני חושב שמדובר כמעט ב-20 איש שהם חגגו עליהם. אז זה חוק והוא חוק חשוב, הוא תופס עד היום בכל הארצות, הוא הופך להיות סוג של חוק בינלאומי. מי שרוצה לראות את הסרט הזה הוא משעשע, הוא עושה אותו נורא מצחיק. עם הרבה הומור בריטי. והמאה ה-19, היסטולוגיה, ביולוגיה התפתחותית, מאה ה-20, מאה ה-21, ביולוגיה אבולוציונית, מולקולרית, הדמיה רפואית, פתולוגיה, אנדוקרינולוגיה, DNA, כל מה שאתם מכירים היום. כל מה שאתם מקבלים מהכללית, ממכבי או לבד, או מה שתרצו, מהרופא שלכם וכו'. זה היה ככה התקציר הכי מקוצר, אני חושב שעשיתי אי פעם בחיים על האנטומיה והקשר של תחילת הקשר של הלאומנות. אנחנו נעשה עכשיו איזושהי סקירה קטנה על החבר'ה שדיברנו עליהם, על מה הם עשו ליטרלי מבחינה רישומית. פה מתחיל הקשר הזה בין מדע לאומנות, שזה המקום שאני לוקח פה חלק קטנצ'יק, אבל כמאייר אנטומי. ואני לא יכול להתעלם מבסילוס, כי הוא הראשון שנותן לנו רישומים, הוא מתחיל לראות טובה, שגוף נראה, גביים במקומה, שרירים נמצאים במקומה, אז זה מתוך הספר של בסיליוס. קופצים טיפ-טיפה קדימה לאלבינוס. מי שרושם הרבה מכיר את ה... כי מתחילה לעשות שמילים לאט לאט סוג של אנטומיה השוואתית, זאת אומרת, יש לנו חתכים שהם עדיין לא חתכים ממש ממש מדויקים, אבל יש לנו איזושהי מערכת יחסים בין איך נראות חיות אחרות ביחס לבני אדם, ואיך אנחנו נראים, טוב, זה קצת יותר קדימה, ואיך אנחנו נראים ביחס לטבע וכו' וכו' וכו'. אני אכנס לזה כשאני אדבר קצת על דה וינצ'י, אתחיל לדבר על דה וינצ'י, על כל המערכת יחסים הזו. אבל
זה מתוך ספר, לפחות למי שעוסק בציור אנטומי, לא רופא לא מתיימר מה לא מתיימרתי, אבל לא, זה זוויתי בכוונה. עושים לי ככה, זה זוויתי בכוונה, כי ככה זה מופיע גם בספר, כי אם אני עושה את זה ככה, לא יהיה מקום בשום מצגת. הרישומים של מה שנקרא ז'אן בורג'רי הם סופר מדויקים, יש לי הרבה מה להגיד עליהם, אבל אנחנו מתמקדים בדווינצ'י, אז אנחנו לא נצא בזה, מזה. זה גם חלק מהרישומים, הם צבעוניים סוף סוף, והרמת מפרט שלהם היא נדירה. אנחנו מדברים פה כבר הרבה הרבה אחרי דווינצ'י, כן? אבל מבחינת רישום אנטומי מדויק, זה ספר שעובדים איתו עד היום, אין סיבה שלא. זה כמה אחרי דווינצ'י? כמה אחרי דווינצ'י? אני אגיד לך בדיוק אם אנחנו פה ב-1797 בהערכה גסה, דווינצ'י 1450, כמה יש לנו? 500. גריי, אני מניח שכולכם מכירים אותו. האנטומיה של גריי לא עד היום, גם הטקסטבוק וגם הציורים. גריי זה סיפור מעניין בפני עצמו, ואני אתעכב עליו שנייה, כי גריי עצמו הוא בריטי שמגיע לארצות הברית, והוא לא מצייר את הספר. ופה תמיד יש לי איזשהו... מהמקום של הצייר קארס, תמיד כזה, נותנים את השם של הספר אנטומיה על שם רושם הטקסט, זה לא שם הצייר. הצייר של גריי, קוראים לו קארטר, בחור נורא נורא נחמד, צייר מוכשר, הוא גומר רע, שיקור בידיים של מישהי, סיפור ארוך, אבל הוא מצייר נפלא, זה טקסטבוק, זה אטלס מבחינת רישומים מופלא. קארטר זה הימני שם עם השפה, השמאלי זה גריי. אחד הספרים היותר קשים, אבל אני חושב שקשה מאוד להתעלם ממנו מבחינת רישום אנטומי. הוא נעשה בחור מאוד לא נחמד, פרנקוף, בחור נאצי אדוארד פרנקוף. הספר הזה הוא סוג של מוקצה. עד לדעתי 1992 עוד השתמשו בו, גם רופאים, גם בבתי ספר, כל אחד בבחירותיו, להתגלגל עותק. עד 1992, המהדורות הודפסו עד 1963, הוא התחיל לעבוד על הספר ב-1937, אני בכוונה אומר את השנים, כי אתם יודעים בדיוק מה קרה בשנים האלה, מלחמת העולם. והדיסקציות שנויות במחלוקת מן הסתם כי הם נעשו על מי שאנחנו חושבים שהם נעשו. הרישומים הם רישומים פנטסטיים, יוצאים מהכלל, אבל מה לעשות? כמו שראיתם, עולם האנטומיה הוא מתחיל בנקודות לא בהכרח מסגירות. אז צריך לתת את הדעת גם על הספר הזה. התגלגל אליי עותק מקורי, ואני הסתכלתי על הרישומים, הם מרהיבים. באמת, גם בצבע שלהם וגם בפרטנות שלהם. אני יכול להגיד לכם שהחתימות של האס-אס עם הצלב קרס למטה גורמות לכם פשוט לסגור את הספר ולא להמשיך לרצות להסתכל עליו. אז זה ברנקוף, וזה נטר. בחור צ'יק... כן. אטלס מאוד מאוד מקובל היום. הוא מאוד... אני קורא לו פלסטי. הוא נורא נוח לשימוש. הציורים בו נורא ברורים ונגישים, הוא מתחדש כמו כל אטלס אנטומי שעובדים איתו כל הזמן, אבל הוא לא מרתק ויזואלית למי שמתעסק באנטומיה פרסה, רק אנטומיה. אני עושה פה איזשהו מעבר לעולם האמנות. כי האנטומיה בשלב מסוים, מי שמצייר אנטומיה, או מצייר בכלל, גוף רוצה באיזשהו שלב להפוך את זה לכלי עבודה שמיש יותר ולא בהכרח רוצה לדעת איזה וריד מתחבר לאיפה, בהכרח איזה שריר יושב איפה. אז מגיע בחור קנדי בשם ג'ורג' ברידג'מן, ממליץ בחום, אני חסיד
I'm not worthy, כמו שאומרים שלו, וכל פעם שאני מלמד, זה הספר הראשון שאני ממליץ עליו למי שלומד אומנות ורוצה להבין איך גוף בנוי. כי מה שכל האנטומיה עושה, זה קירים עד אותו רגע, ועושה איזושהי סימפליפיקציה לגופים גיאומטריים, אוקיי? הוא עושה את זה כל כך טוב וכל כך פשוט שאין שני. ופחות או יותר כל מה שאנחנו מכירים היום, גם בדיזני וגם בפיקסאר וכל הפרידי והאנימציה וכו', מתיישב פחות או יותר על מה שהוא עושה ומה שהוא מעביר בירושה לאנדרו לומיס. אנדרו לומיס זה כבר, כמו שאתם רואים, ממש ממש מעבר לפינה, משהו פה בשנים לא הגיוני לי, אבל בסדר, סליחה. זה מה שאנדרו לומיס עושה, הוא לוקח את זה והופך את זה לזה. והדבר הזה, מה שאתם רואים פה, לקחת את הפלביס ולהפוך אותו למין איזושהי מוכנת אופניים ממש ממש פשוטה, ולפים את העצם הזו של הערך, ולעשות חיבור בין מה שנקרא פטוריאליס לדלטו, שריר החזה, לכתף, ולהוריד אותו למטה לתוך הריב קייג' כחבילה אחת שמתניידת, זה משהו שעד אותו רגע לא חושבים עליו, כגוף אחד, אוקיי? והיום כשאני מלמד במחלקה לאנימציה במנשר, אחד הדברים הראשונים שאני עושה, זה אומר, אוקיי חבר'ה, לאט לאט, שרירים זה דבר מורכב, איך אנחנו הופכים אותם לפאזל, לפאזל גיאומטרי? ואחד הדברים היותר נוחים לעשות זה להראות עוד דברים של אנדרו לומיס, עוד דברים של ג'ורג' בריצ'מן, שזה הבחור הזה, ולעשות איזושהי התחה בין שניהם, והרבה יותר קל לעבוד. כי גם התוכנות היום של המחשב, מפרידימקס, דרך מאיה, או אני לא יודע מה אומר לכם מה, אבל בסופו של דבר זה לעבוד עם גופים תלת-מימדיים, הגופים האלה של בריצ'מן ושל לומיס הרבה יותר דומים לתרגום הזה של מה שקורה במחשב מאשר לרישום אנטומי חופשי או לחתכים מורכבים. זה אנוכי, זה עבודות שלי, בחלקם מופיעות חלק ממחקרים שלקחתי בהם חלק לצייר, חלק דברים שאני מפרסם לבד, חלק מספרים שלקחתי בהם חלק כמאייר. זה דברים שלי שיופיעו בשלב יותר מאוחר, אם אתם ממש רוצים לדעת, ב-20 לשלישי 2020. תערוכה שלי שעוסקת באנטומיה, אבל לא בזה אנחנו מתעסקים היום. אבל זה סוג של חתכים שנשענים על משהו שהוא בין דה וינצ'י, שתכף אנחנו מגיעים אליו, לבין משהו שהוא יותר מודרני, כפרדריק דה ליבייר, והרבה מאוד בריצ'מן, והרבה מאוד אנדרו לומיס, ועוד כל מיני כאלה ואחרים שנתתי. אנחנו עושים פה עוד איזשהו קאט-אוף, ואנחנו עוברים לאנטומיה באומנות, זאת אומרת, איך עולם האומנות מסתכל על האנטומיה. אז יש לנו פה את שיעור האנטומיה, נראה זה מ-1500, כמו שאתם רואים זה נראה כמו יותר צילום כיתתי מאשר דיסקציה. פה זה נראה קצת יותר דיסקציה, אבל אנחנו כבר מתחילים לראות משהו שהוא בגוון יותר ריאליסטי מבחינת הדמויות. מי שהיה בהרצאה הספציפית הקודמת שהתעסקה בשימוש בכלים אופטיים בתקופת הרנסנס שעשיתי, כל הציורים האלה, כולם כולל כולם, יש בהם נגיעה כזאת או אחרת בשימוש בכלים אופטיים, וזה לא בהכרח ציור שהוא ציור אנטומי, אלא עוד פעם ציור של פורטרט, וייתכן מאוד שהם לא נעשו מהטעמים הכי טהורים בעולם. אתם רואים, גם פה יש לנו בעיה של פרופורציות, אבל יש לנו פרצות של בן אדם מבוגר, לא ייתכן שהוא בכזה גודל ביחס לאנשים אחרים, אבל אנחנו ניכנס לכל הסיפור הזה של שימוש בכלים אופטיים עוד פעם. שאלה יותר מוטה דעתי, ציור מקסים, 1875. זה ציור מופלא, יותר רומנטי במהותו, הוא מחזיק שם לב. אנריקי סימון, 1890, גוגל את כמו שאומרים. אוקיי, זה מבוסס על המחקר שלנו.